לעבוד עם המחשבות זה בעצם לעורר בתודעה את היכולת הבדלה. מה זה הבדלה? להפריד בין שני דברים. אז ניתן דוגמה, הבדלה זה בין מחשבה לבין מה שקורה במציאות. זה אני רוצה שמשהו אחר יקרה, שבמציאות קורה מה שקורה. אז אני מתחיל לעשות הבדלה בין המחשבה על המציאות, שזה הרצון שלי, לבין המציאות עצמה. אתן דוגמה, את המציאות אדם חווה בשדה של הגוף הפיזי. כי גם כשאני אומר אני חווה את האוויר, אני חווה אותו בחוש המישוש. וכשאני רואה את השמש, אני חווה את זה בחוש הראייה. בעין. זה אומר שאת כל העולם אני חווה בשדה של הגוף הפיזי, ואחרי זה יש לי גם עולם שהוא נראה לי אישי, וזה הסיפורים שלי, המחשבות שלי שאני מדמיין. זיכרונות מהעבר ודמיונות של העתיד. בסדר? שהם בעצם לא באמת מתקיימים, הם דמיוניים. אז המציאות זה בשדה של הגוף הפיזי, כלומר, כל מה שחווים בשדה של הגוף הפיזי, זאת המציאות בשביל אותו אדם. אז אם אדם חווה כאב ראש, זאת המציאות. המחשבה, או שהיא מקטלגת את זה כטוב והיא רוצה עוד מזה, או שהיא מקטלגת את זה כרע והיא רוצה להיפטר מזה. אז היא בעצם מתווכחת בקונפליקט עם המציאות עצמה. כלומר, יש רצון ויש את המציאות. כל פעם שיש קונפליקט עם המציאות, מתחיל סבל. זה המתכון לסבל. הקונפליקט, כן? ההתנגדות. עד כאן זה בעיר. אז ההבדלה זה להתחיל להבדיל בין המחשבה על המציאות והמציאות עצמה. בין תחושה, פעימות לב מועצות, זאת המציאות. ובין לא רוצה לחוות את זה, או מפחד מזה, זה הדמיון. הדמיון לא קיים באמת. הוא דמיוני. החוויה היא המציאות באותו רגע, וגם זה לא הטבע האמיתי של מי שאת. הטבע האמיתי של מי שאת זה שקט מוחלט שהוא מעבר למחשבה. כן? אז דיברנו על הבדלה אחת. מחשבה ותחושה, מציאות, מחשבה ומה שאנחנו תופסים עולם, כן? בין מחשבה ונשימה, מחשבה ותחושה, אנחנו עושים הבדלה. בוננים בנשימה, פתאום יש מחשבות על, מה, על העבר. אז עכשיו מחזירים את התודעה לנשימה, הייתה הבדלה. זה לא, נשימה כן. כן? זה ההבדלה. עוד צורה של הבדלה זה בין מחשבה אחת שמתרכזים למחשבות אחרות. גם היכולת לשאול מעוררת הבדלה. אם מחשבה היא אמיתית או לא אמיתית, הבחינה הזאת מעוררת היכולת הבדלה. היכולת הבדלה בעצם מאפשרת דבר אחד לתודעה. היעדר התנגדות. ההבדלה היא הסיבה להיעדר התנגדות. כלומר, אם לא תהיה הבדלה בתודעה, התודעה תצמד למחשבות בתוכה. ברגע שההבדלה תתעורר, ההבדלה הזאת בעצם תתיר את ההרגל להצמד למחשבות. היא הסיבה לזה. זה אומר, זה מאוד מהותי לעורר את היכולת הבדלה בתודעה, שזה בעצם המיינד. עוד מילה למיינד, לרצף של מחשבות. זה מאוד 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 מהותי, כי ההבדלה, מה היא עושה?
היא מאפשרת לתודעה לראות את המחשבה כמו שהיא. מה זה אומר? ההבדלה מאפשרת לתודעה לראות שמחשבה היא לא אמיתית. ברגע שהיא רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, היא מפסיקה להיצמד למחשבה הזאת, כי הטבע של התודעה זה לחפש את האמת ולהיצמד לזה. ברגע שהיא רואה שהמחשבה היא לא אמיתית, היא לא תיצמד לזה. ואז בעצם היא מפנה את מבטה מלחפש את האמת בעולם הדמיון, והיא יכולה ככה בעצם להפנות את המבט לאמת, שזה הטבע של מי שאת, שזה שקט מוחלט. ואפשר לתאר את זה בכל מיני מילים, העצמי או מודעות נוכחת שלא משתנה, זה לא משנה, זה רק מחשבות שהכי קרובות לחוויה הישירה. ובחוויה אין מחשבה שחושבת את זה. אז עוד פעם, יש הבדלה בין חוויה ישירה לבין מחשבה, לבין מחשבה לתחושה, בין מחשבה והמציאות עצמה. כן? רגש זה תחושה, אנרגיה זה תחושה, נשימה זה תחושה, כל חוויה פיזית זה תחושה. אז יש לנו מחשבות שהן מופשטות. כן? לא נתפסות דרך חמשת החושים. יש לנו את השקט המוחלט, שזה הטבע של כל אחד, שאפשר לקרוא לזה של הוויה. עוד פעם. שמות שונים מצביעים על משהו שהוא חסר שם וחסר צורה. זה הבדלה.